שלום, אני רועי ואני אציג לכם את ארון הינשוף. ארון הינשוף הוא מערכת AI חדשנית שמחוברת לקורס ומשמשת כעוזר הוראה או מתרגל. כמו שתראו, המערכת משתלבת בקורס בצורה חלקה ועוזרת לכם לעבד ולהבין טוב יותר את התכנים שאתם לומדים. חשוב להדגיש שככל עוזר הוראה העיקרון ברור, המורה קובע וארון עוזר. תוצרי המערכת מבוססים על חומר הנלמד, סילבוס, ספרים או הרצאות, ועוברים את אישור המורה לפני פרסומם לתלמידים. הם לא מהווים תחליף לשיעור, אלא תוספת ותגבור. המערכת פשוטה מאוד ואינטואיטיבית. אפשר להתחבר ממחשב או ממובייל, והיא לא קשורה למודל. אתם נכנסים לאתר של ארון הינשוף. כל אחד רשום כבר לשיעור. נכנסים עם המייל של המוסד ועם סיסמה זמנית, שתחליפו בכניסה הראשונה. נכנסים לתפריט הקורס. התכנים של השיעורים מופיעים פה. ככל שהקורס מתקדם, כך תראו שהתכנים נצברים. בצד השמאלי תוכלו לנווט או דרך השיעורים או דרך מושגים שנלמדו בשיעור. ליד כל מושג מוצגים השיעורים שבהם הוא נלמד. מצד ימין יש את התכנים המעניינים יותר. סיכום קורס, סיכום קצר, ארוך וחומר לימוד נוסף. הסיכומים נבנים מהשיעורים וגם הם נצברים ככל שהקורס מתקדם. חומר נוסף יכול להיות סרטים, מצגות, מאמרים, פודקאסטים ועוד, וקשור למה שנלמד בשיעורים. אתם יכולים להעתיק, לעשות להם copy-paste ולהכניס אותם את כולם למחברות שלכם. עכשיו לשיעור ספציפי. נדגים את היכולות של ארון הינשוף על אחד מהשיעורים הקודמים בקורס. למשל השיעור שהיה ב6/4. בחירה בשיעור מכניסה אותנו אליו. הוידאו של השיעור נטען ומשמאל אפשר לנווט. המערכת מזהה מושגי מפתח שנלמדו. לחיצה על כל אחד מהם מדליקה את הזמנים שלו בווידאו. לחיצה על זמן ספציפי תקפיץ את הווידאו לאותה נקודה. אפשר גם לראות את המושגים על ציר הזמן. החלק הימני הוא היותר מעניין. פה תראו את תוצרי ה-AI שהופקו מהווידאו. כל תוצר מוצג בטאב נפרד. סיכום קצר, סיכום ארוך ומפורט יותר. גם פה אפשר להעתיק ולהדביק אצלכם במחברת. מי שמתחבר יותר ללמידה ויזואלית יוכל להשתמש במפת מוח שמציגה את מושגי השיעור בצבע ובדו-מימד. הטאב הבא הוא חומרים נוספים ללימוד, מאמרים, ספרים ועוד. ההמלצות פה הן לא כלליות, אלא כאלו שמקושרות למה שנאמר בשיעור. בתמלול לקורס אפשר כמובן לחפש ולקפוץ לנקודות זמן. שני הכפתורים הבאים הם הדרך האינטראקטיבית של הלימוד. הראשון הירוק מאפשר לכם לתרגל. מופיעות בו שאלות בחירה מרובה. בחלק מהשאלות אפשר לענות על יותר מתשובה אחת נכונה. תשובה נכונה נותנת חיווי, וכאשר כל התשובות לשאלה נכונות, גם הרקע נצבע בירוק. אתם יכולים לתרגל, לחזור על שאלות כמה שתרצו. המורים לא מקבלים דיווח על איזה תלמיד ענה על איזה שאלה. הכפתור הכתום דומה לירוק, רק שפה זו יותר משימת הערכה. תוכלו לענות פעם אחת על כל שאלה ולא תקבלו חיווי. הכפתור שאולי הכי חשוב במערכת הוא כפתור הפידבק. אנחנו כאמור בפיילוט, ומטרתנו להשתפר. לתת לכם את האפליקציה הנוחה ביותר, המתאימה ביותר, וכזו שתוכלו להיעזר בה. כל רעיון שלכם לשיפור, שאלה, בקשה, בעיה שנתקלתם בה, תכתבו פה. אנחנו בודקים את ההערות באופן רצוף, מתקנים, מתאימים ומוסיפים יכולות לפי הדרישות. חלק גדול מהפיצ'רים שמופיעים פה התווספו עקב בקשות של סטודנטים בסמסטר הקודם בקורס אחר. ככל שתהיו מעורבים יותר, אנחנו נדאג לשפר את המערכת בהתאם. בקיצור, נשמח מאוד שתשתמשו בארון. תהנו, תלמדו ותנצלו את הפיצ'רים השונים. תראו איך המערכת משתפרת משבוע לשבוע ואיך אנחנו מוסיפים יכולות AI חדשות במהלך הקורס.